זה הזמן להגיד שאולי אולי בסופו של היום הזה, שללא ספק גם אויבינו היו מרותקים ועקבו מקרוב אחר האירועים כאן, אולי בסופו של היום הזה אפשר לומר שאנחנו הרבה יותר חזקים ממה שחשבנו, שאנחנו הרבה יותר אחים ממה שהרגשנו בחודשים האחרונים, שאנחנו למרות הכל יודעים להבדיל בין קודש לחול, ושכן, יש דברים שהם בנימי נפשנו שהם מעל הכל בפער עצום. זכר הנופלים, הגיבורים והיקרים, הכבוד למשפחות השכולות האהובות, החיים שלנו ביחד כעם אחד עם גורל אחד, שלא שוכח לרגע שבמותם הם ציוו לנו את החיים יחד כאחים, כמשפחה גדולה, ואיך אפשר שלא להניח הכל בצד ולקבל פרופורציה שרואים את אחות של הלל ויגל, זכרם לברכה. שנשוב ונתאחד להיות עם אחד, כי כשאנחנו ביחד לא יוכלו לנצח אותנו, כי אנשים אחים אנחנו. אנחנו, למרות המחיר הבלתי ניתן לתפיסה ששילמנו, אנחנו ממשיכים לאהוב, לאהוב את הארץ שלנו, לאהוב את מדינת ישראל ואת צבא ההגנה לישראל. כן, ואיך אפשר שלא להניח הכל בצד כשרואים כמה שעות אחרי את צור, אח של הלל ויגל, זכרם לברכה, חוגג בר מצווה בבית העלמין ליד הקברים הטריים של אחיו. וזה העם שלנו, אלה תעצומות הנפש שלו, אלה המעברים החדים שלו, מאבל לשמחה, מחושך לאור, ממציאות קולנית ומעיקה לרגעים מאחדים, שקטים ומכבדים, כמו הבניין הזה שתראו מיד בסדרות, שמציג היום זיכרון מתמונות של האחים הנרצחים מהפיגועים האחרונים, לצד דגל העצמאות, דגלי העצמאות שעוד רגע נחגוג. בסוף היום הזה, יום הזיכרון, נזכור אותו כמבחן מכונן שעמדנו בו כעם, למרות כל המחלוקות, הוויכוחים והחיכוכים, ובואו נעשה מעמד שלא נשכח גם מחר ומחרתיים את הרגעים האלה, כשנחזור לשגרה, כשנקפל את הדגלים מהמרפסת עד יום העצמאות ה-76, שיבוא עלינו בעזרת השם לטובה. אז יום עצמאות שמח ישראל, מזל טוב ארץ אהובה, ותודה לאל שהפגנו אחוות אחים, וכיבדנו את זכר הנופלים.